צריך לדעת שאני צריך להיות מלא, מלא מלא באמביציה עד השערה האחרונה שלי מכף רגל ועד השערה האחרונה. בואי נה, אני בן של מלך. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם שלא עשה לי גוי. עותר ישראל בתפרש לי תפילין. אשראי ואשרי חלקי, אני שמח במצווה. הנחתי היום תפילין, שמתי עליי תלית, קראתי קריאת שמה מצוות עשה מדאורייתא. אשראי, ישנתי עם קריאת שמה, לא כמו גוי, לא ישנתי על מיטת ארמית. הגמרא אומרת, ציווה רבי לבניו אחד מהצוואות שלו, לא תגנו על מיטת דארמתא. מה? אל תשנו על מיטת ארמית. הגמרא מסבירה כמה הסברים, לא להיכנס להסברים האחרים, אל תשנו על מיטה של גויה, בגלל מעשה שהיה, היא שמה מישהו וישב על הילד שלה, הרגה אותו, לא משנה. אבל אחד ההסברים של הגמרא, אל תשנו על מיטת ארמית, אל תשנו בלי קריאת שמה על המיטה כמו גויים. אני לא גוי. אני לא ישן עם טלוויזיה, עם זרוע ברקן. עם פסוקו של יום. לא אח שלי. אתה תקרא קריאת שמה, לא פסוקו של יום. תגיד תודה שאין פסוקו של קוראן שם. תעזוב. בואי נה, תהיה יהודי. שאנשים אומרים לי, מה קרה לך רב? בטלוויזיה אני לומד הרבה תורה. אני מכיר אנשים שאוספים אוכל מהזבל גם. תיקח גם משם. בטלוויזיה אתה מחפש תורה? את התורה תחפש בבית השם, לא בטלוויזיה. אף אחד לא מחפש אוכל בזבל. שם מחפשים תורה? זה המקום לחפש תורה. ותראה לעצמך גם איזה תורה הם מביאים שם. הם מחפשים את הרב הכי, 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 שהולך בין הטיפות. איזה רב? רב בריח, רב זרועות, גם תבן, גם תבן וגם מספור רב. מלא רבנים. הלו, את מי הם מביאים שם? ספר לי. זה מה שאתה רוצה לשמוע? זה התורה שאתה רוצה לקבל? זה המקום לקחת ממנו תורה? תורה נהה בכלי נהה. מה זה בתוך הטלוויזיה? זה המקום לראות את זה? כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אני לא כולם. יש הרבה טענות. אבל כולם! אח שלי, אנחנו לא כולם. הכהן יגיד, אבל אמא, אבל כולם. אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת עליהם. שואלים, ישרה שיהיה למקום ישר. מביא חז"ל, מה זה אמור ואמרת? שתי מילים, אותו דבר, מכפילות את עצמם. אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת עליהם. בשביל מה? אמור אל הכהנים בני אהרון, לנפש לא יטמע בעמם. או ואמרת עליהם, לא יש... מה זה ואמור ואמרת? להזהיר גדולים על הקטנים. מה זה? כהן קטן, ההורים שלו מוזהרים לא לתת לו ללכת להיטמע למתים. שמור עליו, אתה תענש בגללו. להזהיר את הגדולים, ההורים על הקטנים. אבותיי, ילד קטן יגיד לאמא שלו, אמא, כולם אני רואה אותם הולכים ליד מתים. חמוד שלי, אנחנו לא כמו כולם, הם ישראלים, הם לוויים, מותר להם, אנחנו כהנים, אסור לנו. אבא, כולם עושים. כולם, שאתה רואה בטלוויזיה, זה גויים, אנחנו יהודים. אנחנו בני מלך. אנחנו אנשים גדולים. לנו יש דמויות הוד, רבי שמעון בר יוחאי, רבי אלעזר, רבי מאיר בעל הנס, להם יש כאלה.